השבוע בזוג אופרת, יושב ראש חדש, הרגלים ישנים. המשימה הראשונה של אבי גבאי היא לאחד את העבודה סביבו בדיוק, כמו המשימה של אמיר פרץ, אז ב-2005. שמעון, בניגוד לאחרים שפנו אליך בעבר, אני באמת זקוק לך. אני באמת רוצה אותך לידי. אני באמת. יאיר לפיד שיגר ברכה מצולמת לאבי גבאי, זה לפני שהוא ראה שהפוליטיקאי הטרי מנצח אותו בסקרים. פוליטיקאי ותיק הרבה יותר, ברך גם הוא, ספק את גבאי, ספק את עצמו. מהפך בעבודה. גבאי ניצח כי חברי העבודה רוצים ניצחון, לא סיסמאות. רק גוש גדול יחזיר לישראל את הברק לעיניים ואת התקווה ללב. הוא לא הבין שיוניק לא עושה מזל רע. שרי ממשלה נאבקים בהחלטת אונסקו להכריז על מערת המכפלה אתר מורשת פלסטיני. כל שר מגייס למאבק את התיק שלו, גם שר המדע. אנחנו משיקים מחקר כדי לבטל באופן מדעי ומקצועי את היוזמות ההזויות, כפי שהייתה היוזמה לפני שלושה ימים באונסקו לגבי מערת המכפלה. נתניהו רגיל לראות מחלפים ולא פקקים, אז מה יותר טבעי מלקחת את האורח החשוב מהודו למקום היחיד שאין בו עומסים? חוף הים. גם הרשות האופוזיציה, אני מניח שאני אפגש עם אבי גבאי ביום יומיים הקרובים, אני אלבן איתו את הנושא הזה, ולאחר מכן כמובן אקבל החלטה שאסביר אותה לציבור. אני שמחה בעיקר על התחושה שחזרה איזושהי תקווה שנדמה היה שעבדה לחלק מאזרחי מדינת ישראל, זה דבר שמאוד משמח אותי, ועכשיו יש לנו אחריות גדולה לקחת את הניצנים האלה של התקווה, ולהפוך אותם לגל גדול. שלום, דפנה, מעניינים? שלום, אסף. מאיזה בונקר הגיע הסרטון הזה של ציפי לבני? שאלה בצורה. זה נראה קצת מהמחתרת פרסמה את סרטון התמיכה הזה. אז קודם כל בוא נעדכן את סופנו שהרצוג יישאר יושב ראש האופוזיציה. הוא כבר הודיע בטקס החילופין שהוא נשאר, הוא נכנע לדין התנועה, אתה יודע, אין מה לעשות. התנועה ניצחה בסופו של דבר. בדיוק, צריך לקבל שיקולים ממלכתיים ו... אין ברירה. מה? זה היה מתבקש מבחינתו? זה היה משהו שהוא לא יכל? הצעה שאי אפשר לוותר עליה? אני חושבת שהוא פשוט עשה רצף של שגיאות. החטא הקדמון שלו היה לא ספק לתמוך בפרץ. הציבור שלו לא רצה את זה, והוא ידע שהציבור שלו לא רוצה את זה, ואז הוא גם מסתבך עם העניין הזה של ההיעלבות הפומבית מההצעה לשמש כיושב ראש האופוזיציה. הוא ברצף של שגיאה. כל כך נעלב שלא הייתה לו ברירה לקחת כן, את זה. ועכשיו תשמע, הוא עושה פשוט עוד שיקול פוליטי צר, כמו שהשיקול לתמוך בפרץ היה שיקול פוליטי של מי יותר מאיים עליי לטווח ארוך, אז גם פה השיקול הוא צר, איפה אני יותר יוכל לבלוט ולבוא לידי ביטוי, כחק רגיל בספסלים האחורים של האופוזיציה, אוקיי, שבוע כן, השאלה בסוף לנו רוצה להגיע, ואבי גבאי הגיע הכי רחוק שאפשר במרות הזה, הניצחון. אתה יודע, זה כמו בחינוך, שאומרים, אתה צריך לקבל, לסבול בטווח הקצר כדי לקצור פירות בטווח הארוך, אז גם כאן הרצוג קיבל החלטות שהם יותר לטווח הקצר, במקום להסתכל ככה על האימג שלו ועל הוויז'ן לטווח הארוך. אם כבר טווח ארוך, אז 45 דקות נמשך הנאום הזה של אבי גבאי. טווח ארוך מאוד. הנה קטע נבחר ממנו. זה יום של ניצחון התקווה. יום של חזרה לשפיות. לחברי וידידי אמיר פרץ, חבר הכנסת אמיר פרץ, בואו ונשלב כוחות. אני זקוק לך לצידי. והלילה הזה... המילה מחנה זרה לנו. אנחנו לא מכירים את המילה הזאת יותר. אין מחנות. מנהיגות שמסוגלת להגיע להכרעות משמעותיות לטובת הכלל, מנהיגות שדואגת לדימונה ולא רק לעמונה. רק טובת המדינה ואזרחיה עומדות לנגד עיניי. זה הדבר היחידי. חבר הכנסת יואל חסון, המחנה הציוני, שלום. שלום לכם. באיזה מחנה אתה? לו היו מחנות? במחנה הציוני, אנחנו הדבק של המחנה הציוני. מה, במי תמכת באמירות הזה? אין לו זכות הצבעה לדעתי. לא, בסדר, נו, אבל מה? אפשר לתמוך מבחוץ גם.
תשמע, לא הייתה לי זכות הצבעה, ואני באמת באמת לא התערבתי, לא אני ולא ציפי לבני ולא שאר חברי התנועה, אבל אני חייב לומר שאני באמת מוריד את הכובע בפני מפלגת העבודה להליך הדמוקרטי הבאמת ראוי ומכובד הזה. היה שם כל באמת... כל כך מברך שאתה מקנה ויהיה גם פריימריז בתנועה? אני בעד פריימריז, אני התמודדתי בפריימריז בחיי, אני לא מפחד מפריימריז. אני בעד פריימריז שהם בעיקר מורכבים מקהל חופשי ומאנשים שבאים להצביע ומכירים את המפלגה ואת המועמדים שלה. אני לגמרי בעד, ומפלגת העבודה אגב בעניין הזה הוכיחה נקודת זכות גדולה. טוב, ללא ספק הפרשנות הרווחת הייתה שהסיכוי להמשך השיתוף פעולה של מפלגת העבודה והתנועה של ציפי לבני תחת פרץ קטן יותר מתחת גבאי, שיהיה יותר קל ללבני וגבאי לגבש הסכמות. איך אתה רואה את ה... את הדבר הזה הולך, אתם תמשיכו ביחד, לטווח הקצר אני מניחה שכן, אבל מה יהיה בבחירות הבאות? קודם כל, אני לא חשבתי כך. אני חשבתי שגם עם אמיר פרץ, וגם אני יודע שעם גבאי, המחנה הציוני ימשיך. אין באמת לאף אחד היגיון או אינטרס לפרק את החבילה הזאת, אבל מצד אחד אני רוצה לומר, אנחנו התנועה, לא איזה חבילה שעוברת מיד ליד. יש כאן קודם כל הסכמים שקשורים לכנסת הזאת, לכנסת ה-20, בין התנועה לעבודה. אנחנו רוצים שהם ימשיכו. יש לנו כמובן את האמונה איך אפשר לייצר את האלטרנטיבה השלטונית יחד עם גבאי. בין הדברים... אבל אתם עומדים על זה שאתם נשארים סיעה נפרדת, זאת אומרת, אתם לא מוכנים למיזוג, נכון? לא, אנחנו פתוחים לכל דבר. אני לא אומר שאנחנו לא מוכנים למיזוג. הקשר עם מפלגת העבודה... זה כל כך נזיל, אה? לא, זה לא נזיל. זה המפלגה, רשימה מאוחדת, כמעט אמרתי משותפת. אתה יודע מה, קודם כל כנראה, בסופו של דבר, הציבור לא כך אכפת לו איך זה יהיה, העיקר שתהיה גוש אחד ורשימה אחת. עזוב את הציבור, לך, מה אכפת לך? אתה אגב, תמשיך לשאול... לא, אני דווקא הבנתי מלבני שהיא לא רוצה להיות חלק ממפלגת העבודה, שהיא לא מרגישה שם עדיין בבית מבחינה אידיאולוגית. מותר מחלוקות בתנועה, אני לא יודע איך זה עובד. לא, אבל גם כשאנחנו מדברים על מיזוג, מדברים על מיזוג תחת המחנה הציוני, לא תחת מפלגת העבודה, ותחת חיבור, כמו שנגיד הוקם הליכוד, זה פחות או יותר הכיוון. אני חושב שאגב שגבאי ילך לכיוון הזה של מפלגה גדולה, רחבה, כזאת שיכולה באמת לפתוח קהלים. זה מה שציפי לבני ואני מדברים על זה כבר כמו שנתיים. כמו ישראל אחת אתה מתכוון. ישראל אחת היה רעיון לא רע בכלל, זה גם הצליח. תגיד, אתה יש סיכוי שתתמודד במפלגת העבודה בפריימריז? אני חושב, תראו, אני כבר אמרתי יותר מפעם אחת שאני לא מעוניין בשריון אישי בבחירות הבאות. אני הייתי רוצה לראות באופן האידיאלי זה שיהיה פריימריז למחנה וואלה. הציוני, שבו אנשי התנועה גם התמודדו בו. מעניין. בהחלט, למה לא? תשמע, אני התמודדתי בפריימריז, אני יודע מה זה פריימריז, אני חושב שהליך דמוקרטי, במיוחד כשראיתי אותו אגב במפלגת העבודה, וראיתי שבאמת יש שם אנשים אכפתיים שבאים ומצביעים, ואחוז הצבעה ראוי להערכה, שאנחנו יודעים שה-60% הזה זה לא באמת 60%, זה הרבה יותר, כי יש הרבה שהם רשומים סתם. אז יש שם אנשים מעורבים, יש חיות, גם אצלנו בתנועה, יש אנשים שהם חברי ותומכי התנועה, צריך לחבר את כולם ביחד ולייצר מחנה ציוני אחד גדול להחלפת נתניהו. אני לא בגלל הסקרים של הימים האחרונים, אלא בגלל תחושת בטן של כבר חודשים ארוכים, מאמין שאנחנו בדרך למהפך. אוקיי, תישאר איתנו חבר הכנסת חסון, אנחנו נחזור אליך. שמענו את אמיר, את אבי גבאי קורא לאמיר פרץ, ואי אפשר שלא להיזכר. בשורת מנצחים במפלגת העבודה שביקשו את תמיכתם של המפסידים. ההיסטוריה חוזרת על עצמך, הנה. שמעון, בניגוד לאחרים שפנו אליך בעבר, אני באמת זקוק לך. אני באמת רוצה אותך לידי. אני באמת. שלי התקשרה לברך אותי הבוקר. ובשיחתנו סיכמנו כי נמשיך לשתף פעולה למען טובת המפלגה והמדינה. אני רוצה להודות למי שהתקשרו מיד לברך אותי, את אמיר פרץ שהיה הראשון, ואני מאוד שמחה על כך. השקפת העולם שלנו דומה מאוד, ואני משוכנעת שנוכל לעבוד שכם אל שכם למען הדברים שאנחנו מאמינים בהם. תראה, זה בדיוק מהדברים שצריך להגיד. זאת אומרת, אי אפשר שלא לומר, אין מחנאות, ואנחנו נשים את המחלוקות מאחור ונצעד יחד כאיש אחד. אבל כשהסתכלתי מסביב שם באולם אושן בתל אביב, אז לא ראיתי את חברי הכנסת שתמכו באמיר פרץ, שזה רוב עשייה. כמובן לא ראיתי את אמיר פרץ, שאגב, זה לא כל כך מופרך שאדם יבוא לתמוך באדם אחר שיניג עכשיו... נפגעות הניצחון של המפלגה שלו עצמו. בדיוק, זאת אומרת, זה ברור שזה ככה, בוא נגיד, לא הערב הכי משמח בעולם, אבל אני חושבת שבאמת אם הם מסתכלים קדימה ומה הם רוצים להשיג, אז על פניו זה אמור להיות הדבר הכי טבעי בעולם. אז אם אני צריכה להסתכל, אותי תמיד לימדו לא להסתכל על דיבורים, אלא להסתכל על המעשים, אז אם אני בינתיים בוחנת מעשים,
במעשים עוד לא ראינו שום אקט של תמיכה בפועל. אבל יש עוד קטע, עוד משהו מעניין בקטע הזה שראינו. כל האנשים האלה חוזרים שוב ושוב. כלומר, אני מסתכל על מנהיגים מהעבר, ארצות הברית, בריטניה, צרפת, אנשים שהפסידו, אנחנו לא רואים אותם מתמודדים אחר כך עוד פעם. ברוב המקרים. לא, יש הרבה שמנסים, בצרפת, בספרד, בכל ושם הם מנסים, לא תמיד זה הולך, אבל אם לא ראש ממשלה, אז לנשיאות. הקמבק הזה של ברלוסקוני עכשיו הוא די חריג, מועמדים לנשיאות בארצות הברית, אנחנו לא רואים אותם מנסים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא, אבל הם רצים לשתי קדנציות, ואם אתה מסתכל על... שתי קדנציות. כן, אבל תסתכל על ביל קלינטון, שניסה כמובן פעמיים, ואז אשתו, זה גם, ובוש הבן, ובוש האב, ובוש זה... הילרי קלינטון, להגיד אליה שזה אותו בן אדם כמו ביל קלינטון, זה לא, אנחנו לא שם. אבל לא... ועוד איך שם, תאמין לי, זה צמד והוא בא ביחד. כן, אבל האנשים האלה פינו את הזירה, הם מפנים את הזירה. זה שאשתו של ביל קלינטון, היא מנהיגה בזכות עצמה, לפחות שואפת להיות, שאפה להיות. אבל... זה הכל אותם מוקדי כוח שחוזרים על עצמם. אבל אני מסכימה איתך שהם מאוד מתקשים להתחדש. אבל הנה, הביאו את אבי גבאי שזה... לגמרי, אבל השאלה מה יהיה שם עם אמיר פרץ בסיבוב הבא? האם אנחנו הולכים אחרי שורת הפסדים, שלושה הפסדים, אנחנו נראה עוד ניסיון לנצח בבחירות הבאות למפלגת העבודה אחרי שאבי גבאי יהיה מה שיהיה איתו? זאת שאלה טובה. לפני הבחירות אנשיו אמרו שזו הפעם האחרונה. שמעתי גם את רעייתו מרמזת לכך. יכול להיות שזה עניין טקטי, זאת אומרת, לומר, הנה זה ההזדמנות האחרונה שלכם לקבל את המנהיג הדגול הזה, ואתה יודע, ברגע האמת הוא ככה בכל זאת התקשה להיפרד, אבל קודם כל הגיל עושה את שלו. וזה פקטור, אין מה לומר, האנרגיה, אנחנו רואים אותו גם פה בכנסת, זה לא פרץ שלפני 30 שנה, אני חושבת שיש לו מקום במפלגה. אז הנה נאום הוא עוד יהיה שחקן, אני לא יודעת אם הוא יתמודד שוב על ראשות המפלגה. מי שלא יודע להפסיד, לעולם לא ינצח. ולכן אנחנו מקבלים את התוצאה, מפלגה היא מפלגה דמוקרטית, ודמוקרטיה... הדבר החשוב בה זה לדעת לקבל את ההכרעות הדמוקרטיות, וככה אנחנו רואים זאת, ואיך לומר לכם, מדהימים כולם סביב כאן, חבל על הזמן. טוב, שתי ברכות מעניינות שהתקבלו בעקבות הניצחון של אבי גבאי, האחד של יאיר לפיד, שהוא בעצם הראש בראש עם אבי גבאי, זה מה שהיה הכי מעניין גם בסקרים האחרונים, ואהוד ברק שברך ונראה שהוא בעצם מברך את עצמו, מקווה שהוא עצמו יהיה זה שישב על הכיסא מתישהו. אבי, אני בדיוק שאלתי עצמי כמה שנים עוד אני אהיה הבחור החדש בשכונה, אז עכשיו יש אותך. אז אני מברך אותך וכל הכבוד על קמפיין מצוין, ובהצלחה לך ובהצלחה למפלגה, ובואו נזכור, אויבים יש רק בצד השני של הגבול, פה בצד הזה כולנו אחים. מהפך בעבודה. גבאי ניצח כי חברי העבודה רוצים ניצחון, לא סיסמאות. ביבי, בנט ומשרתיהם מזיעים הלילה בצדק. רק גוש גדול יחזיר לישראל את הברק לעיניים ואת התקווה ללב. יחזיר את הברק? את הברק לעיניים. יחזיר את הברק. אנחנו מספיק מתוחכמים להבין את הרמז. יש לו איזה מין לוק כזה של וואלה, לא אכפת לי. באמת, אני עם הזקן שלי, אני עם היוניקלו שלי, אני יודע שאף אחד כבר לא לובש את הדבר הזה. ובכל זאת... ואני יודע שזה מראה לכם שאני לא בארץ עכשיו בכלל, אלא באיזה משהו משתלם במיוחד. איפה הוא נמצא? אנחנו יודעים איפה הוא נמצא? אבל מה זה דירה שלו בארצות הברית? פה אתה כבר יורד לרזולוציות... כי ראינו את הלוקיישן הזה, בניגוד למה שאנחנו רואים מאחורינו, ראינו את הלוקיישן הזה, את הסט הזה מאחוריו, בהרבה מאוד סרטונים שלו. טוב, אני לא אתפלא אם אדם עמיד כמו הוא יכול להחזיק לו איזה דירה בחו"ל. אבל הוא נמצא שם כל הזמן. הוא, כן, מה שנקרא, עושה לביתו, אין ספק. לאיזה מהם? למאוחדים שבהם, לכל הקומות שהוא ייחד ביחד. בכל מקרה, לגבי הסרטון של יאיר לפיד, שכולם ככה לעגו לו שהוא צילם את זה עוד לפני שגבאי בכלל נבחר לתפקיד, ככה רואים בחריצים את... כן, את האור. אני דווקא הערכתי את זה. אני אומרת, אז אם הבן אדם הוא, אתה יודע, אנחנו תמיד צוחקים עליהם שהם ככה גילו שביום הזה קורה כך וכך, ופתאום ככה התעוררו והגיבו אחרי יום וחצי, אז הנה בן אדם שבטח היה לו איזה אירוע בערב, וידע שהוא צריך להוציא את הברכה, ונערך מבעוד מועד, הרי יש לו עמדה... אבל זה אומר שאי שם מסתובבת קלטת? של ברכה לפרץ? תהיתי בעניין. מת לראות את זה. תהיתי בעניין, כי אמרתי לעצמי, הרי...
אם פרץ היה מנצח, זה היה הרבה פחות משמעותי ודורש תגובה מבחינתו, אם גבאי מנצח. זאת אומרת, גבאי מנצח זו כבר התמודדות. אגב, אני יודעת שהוא אמר לאנשים ש... רק לא אותו בחור חדש שהוא עכשיו פתאום מפרגן לו, אז אני לא בטוחה שזה דרש את אותה התכווננות. לא בטוחה בכלל. חבר'ה חסון, שלום. קודם כל, קלטת אין. קלטת לא עתת. איפה הבאת את הקלטת הזאת? קסטה. קלטת לא עתת. כרטיס זיכרון מקסימום, לא קלטת. סרטון בפלאפון. את יודע איפה אהוד ברק? אתם בקשר? כן, אני קודם כל בקשר עם אהוד ברק הרבה מאוד שנים. נפגשתי איתו גם, אדם מרתק אגב. לשבת איתו. הוא הזמין אותך לדירה הזאת שם? בדירת המסתור. אני נפגשתי איתו בארץ, אבל לא, יש לנו שיחות טובות, ויש לנו באמת, הוא מאוד מאוד מחויב לרצון לייצר כאן מהפך. יהיה חלק מההנהגה באופן רשמי של מפלגת העבודה? אין לי מושג, אני חושב שהוא... לא, אתם מדברים על משהו כשאתם נפגשים. הוא לא דיבר על מה, טוב, אני קודם כל לא עכשיו אשחזר מה שדיברנו או שדיברנו, אבל בעיקרון הוא לא דיבר על משהו ספציפי, אבל הוא כן מחויב למהפך ולשינוי. ואני חייב גם להגיד שאני מאוד שמח שאתם קודם נתתם ככה פינה מספיק גדולה לאמיר פרץ, כי אני חושב שבאמת זה אדם שצריך להתייחס אליו מאוד מאוד בהערכה. זה אדם שיש לו המון המון זכויות, יש לו בטח עוד גם בעתיד. הוא יישאר לדעתך? הוא ירוץ פעם הבאה? אני לא שולל את זה. אני חושב שהוא באמת, הוא אדם מאוד מאוד מחויב למדינה הזאת, מחויב לעשייה ציבורית. אני לא אתפלא אם כן. ומה אוקיי? עם ברק? אתה קורא לו ברק גם? ברק משוחח עם לבני? כן, כן, היא גם לא, זה לא, זה לא סוד. הם מדברים, רק אני חושב שהם מדברים עם כולם, וגם ציפי לבני, ברגע שהיא החליטה לפני בערך כשנה וחצי להתחיל לקדם את רעיון הגוש ולהעלות אותו על השולחן, אז היא באמת מקיימת שיחות פוליטיות אינסופיות. מה זה הגוש? להבין. מה זה הגוש? מי עוד בגוש? בדיוק, בוא נדבר על זה. אני אשמח. כן, ואיך ברק משתלב בגוש הזה? אז בי דבר רגע את ברק. אתמול ראינו סקר שאני לא מתרגש ממנו כמו שלא התרגשתי מסקרים יותר נמוכים. אבל מה הם מראים כל הסקרים האלה? הם מראים בסופו של דבר שהסיפור הוא כבר לא הגוש. תמיד היה את העניין של הגוש. אין היום לימין, אם אתה שם את כחלון באמצע, אין לימין 61. אבל כחלון לא באמצע. כחלון, אני לא מסכים איתך בערכה הזאת. אני חושב שכחלון, הוא יכול ללכת באותה מידה, גם עם ראש ממשלה מטעם המחנה הציוני, וגם עם נתניהו באותה מידה. אז כחלון הוא חלק... בתנאים סביבתיים. אבל רגע, לא, זה מרחיק... אתה אומר שכחלון הוא חלק מהגוש של... לא, לא אמרתי. אלא, אז מי כן? גם לא בטוח שזה נכון שכחלון יהיה חלק מהגוש. אבל מה כן נכון? נכון שיהיה גוש אחד שבמספר המנדטים יהיה גדול יותר מהליכוד. עכשיו, הנה, אתם מקליטים, ואני אומר לכם, שבוודאות נתניהו ילך לגוש רפובליקני בבחירות הבאות, או עם בנט או עם ליברמן. נתניהו חייב להגיע לספרה 33 ומעלה. סליחה? והמחנה הציוני. והמחנה הציוני יצטרך גם באותה מידה להתחבר. עכשיו, תראו, יש עתיד, בניגוד לאמירות שלהם, הם שותפים אידיאולוגיים מוחלטים למחנה הציוני. אם נלך חבר חבר ביש עתיד, הדעות שלהם ושל רוב אנשי המחנה הציוני הם כמעט דום, מה זה? זהות לחלוטין. לכן גם יש עתיד, או בדרך הקלה, או בדרך הקשה, יבינו שזו דרך היחידה לשנות את השלטון. אם יאיר לפיד לא יבין את זה וילך לבד, הוא ימצא את עצמו בסוף בפחות מעשרה מנדטים. אז הגוש שלך מתבסס על אדם שבכל תוקף מתנער מכם. נו, אז מה? כמה פוליטיקאים התנערו מהרבה דברים וקראו את המפה אחר כך? אין הרבה פוליטיקאים עם אמביציה כמו של לפיד, עם ראייה לטווח ארוך, הוא לא מסתכל על הבחירות האלה, הוא יכול להסתכל גם על הבחירות הבאות ויגיד, אם עכשיו אני אעשה את עצמי שמאל, אני גמור. אני לא הייתי בונה עליו. תראי, דפנה, אם יאיר לפיד מסתכל רק על עצמו, אז את צודקת, זה מה שהוא יעשה. ויכול להיות שזה הכיוון, שראיתי אותו בראיון האחרון אצלכם בערוץ 2, הוא באמת דיבר על האובססיה להיות ראש ממשלה בכל מחיר, על זה שיש לו זמן. לנו, למדינה, אין זמן. חייבים לייצר מהפך, אי אפשר קדנציה חמישית לתת לנתניהו. זה פשוט ממש דבר שלא יכול, לא, לא יכול לקרות. Okay. ואת זה נעשה רק בעבודה משותפת, ואנחנו נוביל את זה לכיוון הזה. אם הוא לא יבוא, הוא ישלם מחיר על זה. חבר הכנסת יואל חסון, תודה רבה. תודה רבה לכם. טוב, איפה אנחנו בפרשת הצוללות? לאן זה הולך? יש לך מושג? יש למישהו מושג? מה קורה? מנסים לצלול לעסק הזה, להבין לאן כל זה הולך. תראה, אני לא חושבת שהצוללות בפני עצמו, פרשה גדולה, חמורה, אולי אפילו החמורה ביותר שידענו, אבל יש פה צבר. זאת אומרת, אנחנו מדברים ביום שמתפרסם הדוח של מבקר המדינה על בזק, אנחנו מדברים על חקירות נגד ראש הממשלה, תיק 1000 שהוא עולם בפני עצמו, תיק 2000, עכשיו תיק 3000 שכל הזמן אמרו ככה, ביטלו את תיק 3000 במין הנף יד. ואפשר היה לצפות מפוליטיקאים בקואליציה שרוצים להתחמק מעניין הזה, שפשוט יתחמקו מעניין הזה, יגידו משהו כמו ניתן למשטרה לעשות שאלה, אבל עומד יושב ראש הבית היהודי, נפתלי בנט, ואומר, אני מגן על נתניהו. מיטב ידיעתי והבנתי, כל המניעים באישור העסקה, גיבושה וקידומה על ידי ראש הממשלה,
והקבינט היו מניעים ביטחוניים בלבד. אין לי ספק שראש הממשלה נהג בעניין זה על פי כללי הדין, ואני מעניק לו גיבוי מלא. זה התחבר לי. עכשיו שיושב פה חבר הכנסת יואל חסון ואמר שבבחירות הבאות נראה גוש רפובליקאי של בנט ונתניהו, ופתאום אנחנו רואים את ההתייצבות המוחלטת והלא כל כך רציונלית פוליטית של בנט מאחורי פרשה כל כך מסריחה. פתאום זה כן רציונלי פוליטית. פתאום אני אומרת, כן, אולי זה כבר הניצנים שמתחילים של ללבנה. הקמפיין בפריימריז של המפלגה המאוחדת. תראה, בנט הרי לטווח הרחוק רוצה להיכנס לליכוד, זה בכלל אין פה שאלה, ויכול להיות שהוא ככה בקרב על התמיכה האבסולוטית מול ליברמן, שגם הוא מתייצב מאחורי ראש הממשלה ב-100% בעניין הזה. אני לא אתפלא מאחורי הקלעים, וזה לגמרי לא מבוסס מידע, זה מבוסס הערכה. נתניהו הבהיר לשניהם שמי מהם שרוצה איתו איזשהו שיתוף פעולה פוליטי בעתיד, ושניהם מתים להיכנס לליכוד, כי זה האופציה היחידה שלהם להיות ראש ממשלה. הוא נתן להם להעביר טוב מאוד שבעניין השחיתות הציבורית, אוקיי, אז הנה שתי נשים שלא יהיה ביניהם שיתוף פעולה פוליטי ושום תרחיש, שרת המשפטים שקד, נשיאת העליון נאור, בקרב על הסניוריטי. אף אחד לא חושב שהאלוף הוותיק ביותר צריך להיות רמטכ"ל, אף אחד לא חושב שהמנהל הבכיר הוותיק ביותר בבנק צריך להיות יושב ראש הבנק. הדברים האלה כמובן לא רלוונטיים בשום צורה, לא לגוף פרטי ולא לגוף ציבורי. אם זה לא שבור, מה יש לתקן? תבוטל לשיטת הסניוריטי, ייפגע להשקפתי גם אמונו של הציבור במערכת המשפט. ביטול כלל הוותק יביא לפוליטיזציה של תהליך בחירת הנשיא, והפוליטיזציה הזאת תביא לפגיעה במעמדם וביכולתם למלא את תפקידם. עכשיו, חברי כנסת וגם השרה, ובכלל פוליטיקאים מימין, נוהגים לתקוף את בית המשפט העליון תחת כל עץ רענן במילים בוטות. נורית קורן מדברת על דיקטטורה בימים האחרונים. והם מגיעים לוועדת החוקה, ופתאום הטונים, כן, אולי בגלל האופי המעט הפרורי של שופטי העליון, שהם לא מדברים בסאונד בייטים למצלמות, אלא רגילים לדיונים שבהם יש להם באמת את כל הזמן שבעולם. דיברנו על נאום 45 דקות של אבי גבאי, כאילו זה היה נצח. שופטי העליון לוקחים את הזמן ומדברים. זה היה כאילו אפס לעומת הנאום של נאור. פתאום הכל היה מינורי כזה, רגוע, שקט. אני חושבת שהסיבה היא שעצם הדיון הוא כבר הבומבה והרשע הארטילרית. זאת אומרת, עצם זה שיושבים בכנסת והם צריכים להצטדק על זה שמשנים להם שיטה שעובדת מקום המדינה. תשמע, זה מה שהם גם הסבירו, שזה הנוהג מבחינה משפטית, כך זה בעצם זה שמביאים אותם וככה מאיימים עליהם, זה בפני עצמו היה ככה כזו הרעשה, וזה כל כך היה נוכח שם, שאני חושבת שאם היית צועק, זאת אומרת, זה לא היה דיון כבר שהיה צורך בו לצעקות. אין טעם, זה כבר הכל נעשה. עוד הרשע סביב ההחלטה של אונסקו להכריז על חברון כאתר מורשת עולמי. אנחנו עשינו מזה הרשע יותר ממה שזה הייתה הרשע. ככה זה נראה. וישמע אברהם אל חברון, וישקול אברהם לאפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, 400 שקל כסף עובר לסוחר. Mr. Chairman, it's my plumber in my apartment in Paris. There is a huge problem in my toilet, and it's much important than the decision you just adopted. Thank you, so I have to go to make a call. טוב, זה הסוף של האלתור הזה, שהיה עם כמה שניסה לצאת מזה, זה היה אלתור מביש. הטלפון פשוט צלצל באמצע הנאום שלו. הוא השתיק אותו פעם אחת, זה לא עבד. הוא השתיק אותו פעם שנייה, ואז אמר, טוב, אני צריך להתייחס לדבר הזה איכשהו. והממשלה מנסה ביד אחת להגיד, חברים, זה לא חשוב, החלטה לא חשובה לבטל אותה, וצד שני, להרעיש, כמו שאת אומרת, את כל העולם כדי להילחם בהחלטה הזו, וגם השר המדע, אופיר אקוניס, מנסה לגייס את תיקו כדי להילחם בהחלטה. אני חושב שבמסגרת, וזאת המדיניות שאני ביקשתי מהמדען הראשי לעשות ומהמנכ״ל. למשל, אנחנו משיקים מחקר בנושא מורשת ירושלים, בתחום הארכיאולוגיה, כדי לבטל באופן מדעי ומקצועי את היוזמות ההזויות, כפי שהייתה היוזמה לפני שלושה ימים באונסקו לגבי מערת המכפלה, כי לדברים האלה צריכים גם הוכחות חותכות וברורות, אם מישהו לא מבין, כאשר הוא קורא את ספר הספרים.
אתה פשוט תהיה חייב להסביר לי למה מדינת ישראל רוצה עכשיו להקים צוות ולשלם כסף ולהשקיע משאבים במשהו שאומר דנון שפחות חשוב מהצרכים בדירה שלו. שמה, כרמל שמה. כרמל שמה שהשרברב צריך לבוא ולפתוח. אבל אני לא מבין גם מה הוא רוצה. באמת, אני קראתי את ההחלטה של אונסקו, שהיא בעייתית פוליטית, אין ספק, קובעת שזה נמצא בשטח פלסטין. מבחינת זיקה לעם היהודי, אף אחד שם אין מחלוקת על הדבר הזה. כן, כתוב שיש זיקה, אני חושב בסעיף 5, כן. לשלוש הדתות. מערת המכפלה קדושה לשלוש הדתות, יש עולי רגל משלוש הדתות, אנחנו אפילו הראשונים, אם מישהו זה נורא חשוב לו, יהדות, נצרות ואז אסלאם. כן, אבל בעצם זה שהם קובעים, שבעצם חברוני של הפלסטינים כולל האזור הזה, זה פוליטי, זה בעייתי לגמרי. מדינת ישראל. השאלה מה מסתם. המדע, מה המדענים של אופיר אקוניס, או השברבים של שכמל שם אמורים לעשות לנוכח העניין הזה. כן, אין ספק שזה תחרות על מי זוכה ליותר תשומת לב פוליטית. ננסה להבין עד השבוע הבא. כן, כן. תודה רבה, דפנה. היה כיף. סף ליברמן. תודה, חברים. תודה גם לכם.